פרשת השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת כי תצא למלחמה על אויביך ונתנוע אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביו. וראית בשביה שטיפתו וחשכת בה ולקחת לך לאישה. והבטח אל תוך ביתך וגילך את ראשה. ועשית את ציפורניה והסירה את סמלת שביה מעליה. וישבה בביתך ובחרתה את אביה ואת אמה ירח ימים. ואחר כן תבוא אליה ובעלת הביתה לך לאישה. והיה, אם לא חפצת בה, ומחור לא תמכרנה בכסף, לא תתעמר בה תחת אשר עיניתה. כי תהיה לה לאיש את אנשים. אחת אהובה ואחת צנועה וילדו לבנים האהובה והצנועה. והיה בן הבכור לסניה. והיה ביום נחילו את בניו לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן הצנועה הבכור. כי את הבכור בן הצנועה יקריא לתת לו פי שיניים בכל אשר אימץ אלו, כי הוא ראשית עונו לו משפט הבכורה. כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, אין לו לשומע בכל אביו וכל אמו, ויסירו אותו ולא ישמע עליהם, תפסו עבור אביו ואמו, וכולי וכולי וכולי, כל פרשת בן סורר ומורה. לא נקרא עכשיו את כל זה כדי להעלות אתכם, אבל רבותיי. כי תצא למלחמה על אויביך. צריכים לדעת, חודש אלול, כי תצא. כי זה בגימטריה 30, 30 יום של מלימי אלול, תצא, תצא, תצא עכשיו. תצא מההרגלים שלך, תצא מכל מה שאתה מכיר, כנס אח שלי למקום אחר שבמשך השנה היית בו קצת פחות ואולי לגמרי לא. שזה נקרא להרים עיניים למעלה. קצת הסתכלות מחוץ לקופסה, קצת הסתכלות על ענייני עולם הבא. קצת על הנשמה, שימו לב על הנשמה. כל השנה אנחנו עסוקים על המחיה ועל הכלכלה ועל תנובת השדה, עסוקים בעניינים של ומעבדה וכל מיני, שוכחים את המטרה שלנו. חודש אלול זה חודש של, שיש בו שלט עצור ואומר לך, אח שלי סטופ, עצור, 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 עצור. תתחיל להתבונן, תתחיל להתבונן מה קורה איתך, מה סביבך, מה אתה עושה עם עצמך, מה מטרת חייך, בשביל מה באת, על מה בזבזת שנה שלמה. שנה מתוך החיים שהם מחוברים מכמה עשרות שנים, וזה הרבה. מה עשיתי עם השנה הזאת? אתם יודעים שיש חשבון נפש. בורא יתברך נתן לאדם סטופרים בחיים שלו, משהו שעוצר אותו. יש יום, יש לילה. הלילה בא לעשות חשבון נפש. בוא נעבר על היום שלם. מה עשיתי עם כל השעות שהיה לי? עבדתי את השם. עשיתי מה שמצופה ממני, מילאתי את השליחות שלי בעולם הזה, או שמא חלילה מרדתי בר מינן, שמנו, בגדנו, גזלנו. יש שבוע, יש סוף שבוע, יש שבת. שבת קודש זה זמן של מחשבה על שבוע שלם, מה עשיתי עם שבוע שלם? מזמור של יום השבת, שבת מלשון תשובה, שבת זה יום של תשובה. יש חודש, יש ראש חודש. ראשי חודשים לעמך נתת זמן כפרה לכל תולדותם. עצירה, בנה, מה עשיתי עם חודש? חודש, אתה יודע מה זה חודש? 30 יום, מה עשית שם? יש חודש, יש שנה, יש ראש השנה. כאן עושים חשבון נפש על שנה שלמה. מה עשיתי שנה שלמה? שנה שלמה, 365 יום, מטורף. אלפו ככה, ככה עפו. מה עשיתי איתה? מילאתי את חובותיי, או שמה, מעלתי בתפקידי, שכחתי את המטרה שלי, ולא היה יום המיטה מול עיניי. זו פשיעה. אני לא מתבונן על המטרה שלמענה נשלחתי. יש שנה, יש יום אחד יותר מפחיד מראש השנה. אתם יודעים מתי זה? איזה יום? יום הולדת את פרעו. ביום ההולדת, אתה צריך לעשות חשבון על כמה שנים אתה פה. אתה פה כבר 50 שנה? 60 שנה? מה עשית 60 שנה? אנשים שרים היום יום הולדת, ואין להם עוגה. המחבולים שמים להם 50 נרות והוא עושה... אהבל מחבל נרות. אומרים, תבקש משאלה. תגיד, אתה יודע שמלאך המוות לא לקח אותך. משאלה? תראו איזה טיפשות זה, למדו את זה מהגויים. יש הלכה בשולחן ערוך, הלכות שמירת הנפש. מרן כותב, אסור לכבות נר בפה. זה סכנת נפשות.
והוא לא מכבה נר אחד, 50 נרות האהבל הזה עושה. מאיפה זה בא? ואומרים, תבקש משאלה, רבותיי, זה מנהג גוי שאסור לעשות אותו. אסור לכבות נרות. בפה. גם מי שמדליק סיגריה עם גפרור, מכבים עם היד. נר הבדלה, מכבה עם היד, או שתכבה אותו בתוך היין, כמו המנהג הידוע. לא לכבות עם פה. צריך ללמד את זה גם את הילדים. זה דברים שהם אסורים, זה שולחן ערוך, זה לא בדיחה. מה אתה נותן לו לכבות נרות? הוא חיבה את החיים שלו בידיים שלו, 50 שנה שרף אותם על כלום. על מה? הרי ביום הולדת אני אומר, אנשים עושים ריקודים ושמחה ומביאים לו מתנות. אני אומר שכל אחד היה צריך ביום הולדת לשבת על הרצפה ולבכות. בואי נה, איך עברו עליי כל כך הרבה שנים, מה עשיתי איתם? כמה עבירות, כמה שטויות, כמה אשמנו, בגדנו, כמה. תנסו לחשוב על אנשים גדולים, מה הם הספיקו לעשות בחיים שלהם, בתוחלת חיים של 36, 37, 38 שנה. אי אפשר להאמין, רבנו הארי, 37, 38 שנה זה היה בעולם הזה. תראו מה הספיק הבן אדם הזה, תחיה 707 מיליון שנה, אתה לא תעשה את מה שהוא עשה. אתה רואה את הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, 36 נפטר הבן אדם. מה הוא הספיק? רבי נחמן מברסלב, עליו ושלום, 36 וחצי שנה חי. תראו מה הם הספיקו האנשים האלה. מטורף. מלא, נפטרו בגילאים צעירים ופחד אימי. ואתה מה? ואנחנו מה? מה עשית? אכלתי לבני, אכלתי קבב, אכלתי יופי. חזק וברוך. מי שברך אבותינו יברך את פלוני שאכל קבב. אכלת קבב. אתה יותר טוב מבעלי חיים. זה גם הם יודעים לעשות. איפה בתחום שלך אתה עולה? כי תצא, רבותיי, חייבים לצאת מהשגרה כדי להגיע לישורת, אדם חייב לעשות ביקורת. ותדע לך, אם אתה לא תצא, היצר הרע יוצא. מי שנותן מכה ראשון, הוא המנצח. כי תצא למלחמה על אויביך, הוא נתנה אדוני לך בידיך. רבותיי, יצר הרע לא יושב בשקט, אתה ישן לו והוא ער לך, אומר בעל חובות הלבבות רבנו בחיי. דע לך, אתה ישן לו, אתה לא ערני בכלל שיצר הרע נמצא, אבל הוא ער לך, הוא כל הזמן חושב עליך, ביום, בלילה שאתה ישן, שאתה ער, איך לקרוע אותך. וזה אתה לא שם לב, ומי שלא שם לב הוא בסכנה גדולה. כל היום צריך להיות עם אצבע על הדופק, וכל הזמן לפחד. מאותו רשע, מהצר הצורר, שרוצה פשוט לאבד אותך משני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. אתה לא תתמקד בו, אתה לא תעקוב אחריו, הוא יפיל אותך. כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם לוקח בידיך. שכשהוא יראה שאתה יוצא, הוא כבר ייתן לך יד. כמו שחז"ל אומרים, שהאדם לא יכול לנצח את היצר הרע. אין לאדם כוח לנצח את היצר הרע. יצר הרע מאש, מלאך. איך אתה תנצח אותו? אומרים חז"ל על הפסוק, איי, צופה רשע על הצדיק. מי זה הרשע? זה יצר הרע. הוא מבקש המיתו. הוא רוצה להרוג אותך בשני עולמות, עולם זה עולם הבא. אדוני לא יעזבנו בידו, לא ירשיענו בשפטו. אומרים חז"ל, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו לאדם לנצח את יצר הרע, אינו יכול לו, אין מצב. אין, בן אדם לא יכול להתגבר על יצר הרע. אז אם הוא מנצח, זה השם עזר לו. אז מה צריך לעשות? להתפלל לשם שיעזור לנצח את יצר הרע. אבל לא מספיק רק תפילה. אדם לא יכול להגיש, טוב, אתה יודע מה ריבונו של עולם, אם אני לא יכול, אם אני לא יודע, אז אתה תנצח אותו בשבילי, כי אני לא יכול. זה לא ילך. חז"ל אומרים, יש גמרא במסכת בבא מציעא, שם כתוב שיש מצוות פריקה וטעינה. ואם אני רואה, עכשיו בן אדם מטעין את החמור שלו, או פורק את החמור, יש מצווה, עזוב תעזוב עמו. אני צריך לעזור לו לפרוק את החמור. אני רואה אותו פורק מהחמור, צריך לעזור לו. טוב, אומרת הגמרא, אני צריך לעזור לו לפרוק את החמור, כיוון שראה זה שאתה באת. הוא רואה אותך שאתה בא לפרוק את החמור, לעזור לו. מה הוא אומר? כיוון שמצווה עליך לפרוק, פרוק. הוא אומר לך, בואי נה, איזה זכות יש לך, צדיק, אשריך. יש לך מצווה לפרוק, תפרוק, תפרוק. תראה, אני נכנס פה לקפה ג'ו, אני אשתה קפה עם מאפה, כשתגמור תקרא לי. נעל אבוק, מה אני, סודני? מה זה השטויות האלה? יש כאלה חושבים שמי שיש לו כיפה על הראש כתוב לו פה פרייר.
לא, יש לו מצווה לעשות חסד, אבל לא מצווה שאתה תנצל אותו. מה התורה ואומר, כתוב בפסוק, עזוב תעזוב עימו, עימו זה אני ואתה ביחד. אבל אם אמר לו, כמה אני מצווה עליך לפרוק פרוק, אומרת הגמרא, אינו זקוק לו, אתה לא צריך לעזור לו, לך תעזוב אותו לבד. אותו דבר גם אדם קורע תחת מסעו, היצר הרע יושב עליו, מה עושה? אומר כשבחור ריבונו של עולם, לא יכול, תעזור לי, כשבחור יעזור לך. אבל אם אמר כשבחור, תשמע, כיוון שמצווה עליך לפרוק פרוק, אני לא עושה כלום, אומר כשבחור, תהיה בריא, אני לא עוזר לך, אני עוזר למי שעוזר לעצמו, תן לי יד, אני אעזור לך. אני מספרים שפעם היה איזה קמצן אחד, בחיים לא נתן שקל לצדקה, אם לא נותן היה מת. אז יום אחד הוא נפל לתוך בור, הצילו, הצילו, בא מישהו אומר לו, הלו, תן לי יד, תן לי יד, אני עזר, הוא לא נותן לו יד, תן לי יד, הוא משוגע צ'ר שם, בא מישהו אומר לו, תראה, הוא קמצן, תגיד לו, תן לי יד, הוא לא ייתן לך, תגיד לו, קח יד, מה לו, קח יד, הביא לו, הולך למות, מה תן לי יד, לא, כסף, קח יד, לקחת הוא יודע, הוא לא יודע, אין לתת, הלו, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב, לא עזוב תעזוב עמו, זה ביחד. אל תבוא לה כשכה תגיד שבא, אני אעזור לך, אבל אתה תעזור גם לעצמך, תעשה משהו, תראה רצינות, תתאפס על עצמך, תנסה לעשות. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, חודש אלול אנחנו צריכים לצאת מההרגלים וצריכים פשוט להתאמץ ולדעת ולהאמין בתשובה. אחד הבעיות הכי גדולות של בני האדם, אתם יודעים מה הבעיה הכי גדולה? אחד הכי גדולות שיש. מה הבן אדם לא חוזר בתשובה? אתם יודעים למה? מלא מלא אנשים, מלא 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 אנשים לא מאמינים בתשובה. לא מאמינים. אני ראה לך שזה, באמת, נראה לך שיחפרו לי, אתה יודע מה אני עשיתי? מה עשית? בוא נשמע, מה עשית? עבדת עבודה זרה? אתה חווית פעם לבודה? חשבו שלום! מה עשית? אפילו מי שעבד לבודה עושה תשובה, מתכפר לו. חדש ימינו כקדם. קדם ראשי תיבות קין, דוד, מנשה. קין, אולי אדם יבוא ויאמר, תשמע, אפשר לחזור בתשובה מעבירות קלות, אבל עבירות חמירות, אין תקנה. אין דבר כזה, אין דבר העומד בפני התשובה. אין דבר העומד, אז יבוא אדם יגיד, שמע, שלוש עבירות חמורות, עבודה זרה, גילוי עבודה, שפיכות דמים, עליהם נאמר, ירק ועל יעבור. אולי עליהם אין תקנה? הלו, חדש ימינו כקדם. קין זה הרוצח הראשון בעולם, עשה תשובה ונמחל לו. דלת זה דוד, זה דוד המלך שכביכול היה עם בת שבע והשם מחל לו. מהם זה מנשה שהחטיא כל ארץ ישראל בעבודה זרה, חזר בתשובה, ולא רק שנמחל לו, אלא מנשה נמצא בהיכל הכי גבוה, אומר הזוהר הקדוש, הוא ראש לבעלי תשובה, הוא יושב בראש גן עדן של בעלי תשובה. דוד המלך הקים עולה של תשובה, שנאמר נאום דוד בנו ישי, ונאום הגבר הוא קם על, הקים עולה של תשובה. מה זה אין תשובה? יש דבר בעולם שאין עליו תשובה? דעו לכם, תשובה זה משהו שהוא לא בשכל, הוא לא בהיגיון. בשכל אין דבר כזה תשובה. מה זה תשובה? שאל אתכם שאלה, אחד הלך, זרק אבן, שבר שמשה של מרצדס. לשלם שמשה כזאת צריך למכור שתי כליות, לא אחת, שתיים. נגיד, אומרים לו, שמשה עולה 50,000, בסדר? בא לבן אדם, אומר לו, אח שלי, שברתי לך את השמשה, אבל אני עושה וידוי. מה וידוי? תביא כסף. לא, לא, שש. תן לי לתת לך, זוז. אני אתן לך אחד, אתה לא תקום יותר. אתה בבל את המוח, מה זה? תביא כסף, שברת, שילמת. אפילו תראו בחנויות, מוכרים חרסינה, כזה קטן, כולה יש שם איזה צורה של איזה עכבר כזה, עולה 2 שקל, נפל הרצפה, כשם השלט קטן, שברת, שילמת. 2 שקל, אנשים לא מבטרים. חרבת עולמות בעוונות שלך. מה? זהו? עושים וידוי? איך זה עובד? באמת, רבותיי, ידעו לכם שתשובה זה דבר שהוא לא בשכל. אין היגיון בתשובה. מצד הדין, אדם שחטא היה צריך להיענש בכל חומר הדין. השם, השם, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד, באמת שם כתוב נושא עוון ועובר על פשע.
מסביר הרמק, רבנו משה קורדובר, הוא עליו השלום בספרות תומר דבורה. הוא אומר, מה זה נושא עוון? תקשיבו טוב, מה זה נושא עוון? עוון, יש מלאכים, מלאכי חבלה. עוון, משחית, אף וחימה. אדם יצר על ידי עבירות שלו מלאכי חבלה. המלאך הזה בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, אני מלאך, נבראתי מהעוון של פלוני ואני צריך, מזון רוחני, תפרנס אותי. מה כשבכלל צריך להגיד לו, אומר רמק? לך מעליי שאינני זן משחיתי. מה אתה בא אליי? מה אני מעניש? לך! לך למי שעשה אותך. אומר הרמק, אם השם אומר למלאך הזה, לך למי שעשה אותך, זאת אומרת, הוא צריך לבוא אליך, אין לך שנייה, אתה לא נשאר בחיים, הוא קורע אותך. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נושא עוון, אומר לו, בוא, בוא, אל תיגע בבן שלי. בוא, אני אפרנס אותך, וזה לא אחד, רבותיי, זה אלפים ורבבות שהאדם מייצר בעוונות שלו. והשם זן אותם בכדי שלא יפגעו באדם. זה נושא עוון. אתם שומעים מה שזה? אין שום היגיון בתשובה. תשובה זה לא שכל. תשובה זה לא שכל. תשובה זה מעל השכל. בשביל זה אומרים חז"ל, שהתשובה נבראה, קודם שנברא העולם, נבראה התשובה. שנאמר, בטרם הרים יולדו, ותחולל ארץ ותבל, ותאמר, שובו בני אדם. מה זה בטרם? לפני. בטרם הרים יולדו, לפני שנולדו ההרים והגבעות ונברא העולם, ותחולל ארץ ותבל, כל זה יתחולל וקם להיות מציאות. ותאמר שובו בני אדם. למה? למה היה צריך לברול את התשובה לפני בריאת העולם? בשביל מה? תברא העולם, תברא תשובה. לא. כי אם העולם היה נברא, אומרים חז"ל, אז כבר נברא טבע. בטבע אין מציאות של תשובה. שברת, שילמת. אבל בזה שהשם ברא את זה קודם בריאת העולם, שזה היה עוד לפני מציאות של טבע, עכשיו יש מציאות לתשובה לחול. דבר זה נשאל לחוכמה, נשאל לנבואה, נשאל לחכמים, נשאל לחוכמה, לנבואה, לתורה ולקדוש ברוך הוא. מה נשאל? נפש החוטאת, מה תהיה עליה? אדם שחטא, מה מגיע לו? שאלו את החוכמה, נפש החוטאת, מה תהיה עליה? אמרה החוכמה, נפש החוטאת היא תמות. חטא, שימות. שאלו לנביאים, נפש החוטאת, מה תהיה עליה? אמרו, נפש החוטאת, חטאים תרדוף רעה, שיהיה לו צרות. שאלו את התורה, נפש החוטאת, מה תהיה עליה? אמרה התורה, יביא קורבן ויתכפר. שימו לב, אף אחד אין לו מילה תשובה. שאלו את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, נפש החוטאת, מה תהיה עליה? אמר להם, יעשה תשובה ויתכפר לו. תראו מה זה, בהיגיון, אין דבר כזה תשובה. מה זה תשובה? חטאת, שברת, שילמת. מה זאת אומרת? בא הקדוש ברוך הוא ונתן לנו מתנה שקוראים לה תשובה. ואדם צריך להאמין בתשובה באמונה שלמה, בלי ספקות, לדעת שברגע שאתה עושה תשובה נמחל, ולהאמין בזה, וזה לא משנה כמה חטאת ואיך חטאת, להאמין בזה. ומי שלא מאמין בזה, זה לא עובד. זה לא עובד. ואני אביא לכם לזה שני ראיות. אחד, הרמ"א מהלכות יום הכיפורים כותב שכל יהודי צריך להאמין שיום הכיפורים מכפר על עוונותיו, ומי שאינו מאמין שיום הכיפורים מכפר, לא מכפר לו כלום יום כיפור. שמעתם? אחד. שניים, יש הרב המשגיח, אחד מגדולי המשגיחים, קראו לו רבי ירוחם ממיר עליו השלום, היה גאון וצדיק, יש לו שיחות פלאי פלאות. רבי ירוחם עליו השלום אומר ככה, תראו איזה דבר מבין. שבת האחרונה קראנו בתורה, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה, אל ירח לבבכם, אל תארצו ואל תחפזו וכו'. יש פרשת כהן משוח מלחמה שאומר לעם ישראל מה לעשות במלחמה. מרב מסכת סוטה שואלת, מה זה שמע ישראל? למה כהן פותח במילים שמע ישראל? למה שמע ישראל? מה זה פה? איך נכנס פה שמע ישראל? אומרת הגמרא שרוצה התורה לגלות לעם ישראל, דעו לכם, אפילו אם יש לכם עוונות ואין בידכם אלא מצוות של שמע ישראל שחרית וערבית, אתם מנצחים במלחמה. שמעתם? אפילו אין בידכם אלא קריאת שמע שחרית וערבית, אתם מנצחים. זהו, גמרנו. זאת אומרת, אפילו כולם מלאים עבירות, אבל קראו קריאת שמע שחרית וערבית, השתבח שמולה. והגמרא מסבירה לפי זה למה גוליית הפלישתי היה בא השכם והערב לחרף מערכות אלוקים, ימח שמו ויהיה בן זכרו. למה?
כי רצה לבטל את עם ישראל שחרית וערבית מקריאת שמע כדי שלא ינצחו אותם. הוא יודע את הכוח שלנו. טוב, שואל הרב, תגיד לי, מה כתוב בהמשך? בהמשך כתוב, ודיברו, ויאספו השוטרים ודיברו אל העם. מי האיש אשר בנה בית? מי האיש אשר רס אישה? מי האיש שנטע כרם? או מי האיש אשר, מי האיש הירא ורך הלבב? מה הסבירו חז"ל? מה זה הירא ורך הלבב? הירא ורך הלבב ילך וישוב ולא לביתו ולא ימס את לבב ובחב כלבבו. הסבירו חז"ל, מה זה ירא ורך הלבב? ממה הוא ירא? מהמלחמה? לא! ירא ורך הלבב מהעבירות שבידו. יש לי עבירות, פחד למות במלחמה, מלאך המוות בקדרים של סכנה, אני מפחד, לך הביתה. שואל הרב, רגע, בוא אלה, שנייה לפני כן אמרת, אפילו אם כולם מלא עבירות, רק שמה ישראל, מנצחים. פתאום אתה אומר לי, ירא ורך הלבב, תחזור הביתה שלא תמות. מה שמה? שהוא יכול למות. כרגע אמרת שלא ימות. שאלה יפה, אמיתית. התשובה יותר יפה מהשאלה, תשמעו איזה מילים. אומר הרב, תראו איזה יופי, אני מתרגש, אני אומר לך את מה שהוא אומר, מבהיל. אומר הרב, דע לך, באמת שמע ישראל מספיק כדי להציל אותך. אבל מי האיש הירא ורך הלבב? אתה יודע למה לא מועיל לו שמע ישראל? כי הוא ירא ורך הלבב, כי הוא לא מאמין בתשובה. למה הוא מפחד? הוא אומר, מי אמר שהתשובה הועילה לי? אז הוא מתיירא מהבנות שבידו, הוא לא מאמין בתשובה. אומר, אחד כזה יכול למות במלחמה. מי שמאמין באמונה שלמה שהתשובה הועילה לו, גם שמע ישראל יציל אותו. מי שלא מאמין? מי שמאמין לא מפחד. השיר הזה כנראה בא מפה, הוא מפה עוד שיר זה בטח, לא? מה אתה מפחד? ירא ורך הלבב? אמרה במסכת ברכות אומרת, ראה חכם אחד את השני מפחד, אמר לי, חטאת? מה אתה חוטא שאתה מפחד? הלא כתוב בפסוק, פחדו חטאים בציון, מי שפוחד זה חוטא, אל תפחד. אמר לו, אבל כתוב, אשרי אדם מפחד תמיד. אמר לו, בדברי תורה כתיב, זה נאמר על דברי תורה, שתפחד לא לשכוח את התורה שלך, תפחד שלא תחטא, אבל אתה מפחד ממי? מה יש פחד בעולם הזה? איי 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 רבותיי, תשובה זה דבר גדול ועצום, ויש אנשים ששומעים חודש אלול נכנסים לדיכאון. אימא לאלול, איזה באסה, איי איי איי, רק שיעברו הימים האלה, דברים אז תשעה באב, יא אבל. זה מתנה, זה השם נתן לך מתנה לכפר על העוונות שלך. תראו לעצמכם שהבנק היה עושה מבצע, פעם בשנה יש אלול. אתה בא לפקיד, עושה לו, קח את המינוס, עושה לך איקס, חיים טובים שלו. וואלה, היינו חוגגים כל השנה על הכרטיס, באים סוף שנה? יאללה, התראות. איפה יש דברים כאלה? בא בורית ברך אומר לך, תשמע, אני חנון המרבה לסלוח, הוא ידע, יצרנו זכור כי עפר אנחנו, אני רוצה שיהיה לך טוב. אני רוצה למחול לך. לא יחזיק לעד פה כחפץ חסד, הוא לא רוצה. לא חפץ בהשחטת עולם, לא רוצה. אני רוצה שיהיה לכם טוב. אבא רוצה בשלום בניו, בהצלחתם. קדוש ברוך הוא לא רוצה, לא לנצח הריב. לא לעולם מריב ולא לנצח הקצוף. אני רוצה לריב עם אנשים, אני רוצה לעשות לאנשים צרות. הקדוש ברוך הוא טוב ומטיב, כל כולו טוב. הטוב והמטיב, טוב לטובים, המטיב לרעים. אז מה? רבותיי, צריכים לשמוח שיש לנו הזדמנות לעשות תשובה. לעשות תשובה. להתחרט. אבל מה שלא יהיה בגדר של טובל ושרץ בידו. אתם יודעים מה זה טובל ושרץ בידו? אדם טובל, הרי אדם שנגע בעכבר, לא רק עכבר, כל אחד משמונה שרצים שבתורה. כל השמונה שרצים שמוזכרים בתורה, אז זה שהם מתים, לא בחי. בעל חיים אף פעם לא מטמא. כשאנשים חושבים, הוא נגע בכלב, כלב זה טמא. מה זה טמא? למה אתה טהור? היום בימינו אין לנו בכלל דיני טומאה וטהרה. גם אם אדם נגע בעכבר בית, לא קרה כלום. בסדר, זה לא נקי, תשטוף ידיים, תול ידיים, בשביל להתפלל שזה תהיה בנקיות. אבל אין לנו דין לטומאה וטהרה, אין לנו בית מקדש. אבל בגדול, כשהיה בית מקדש, אדם שנגע בעכבר, עכבר הוא נקרא אב הטומאה, נגעת בו, נהיית הראשון לטומאה. אז צריך טהרה. על כל פנים, עכבר מת, לא חי. חי לא מטמא. בעלי חיים אינם מטמאים בחייהם, רק במותם, השמונה שרצים שהתורה הזכירה. אז תארו לעצמכם, רבותיי, אדם נגע בעכבר בזמן המקדש, הוא צריך לטבול. יחץ בשרו במים וטמא עד הערב. זאת אומרת, צריך ערב שמש. אז הוא הלך, נגע בעכבר, הלך לטבול. אבל איך הוא טובל? מחזיק את העכבר ביד וטובל ביחד איתו. מה אתה עושה? שוגע, תגיד, טובל ושרץ בידו. קודם כל זרוק את השרץ, התנתק, ואז תטבול. בא אדם אומר, אשמנו, בגדנו, גזלנו. גזלת? כן. ומה הלאה? אל תדאג, אני אגנוב גם מחר. זה תשובה זה? מה זה תשובה? שאנשים לא מבינים מה זה תשובה.
חושבים תשובה זה מי שדופק יותר חזק. שכאלה חיים מקבר מיניים שלא יקבלו דום לב. תגיד לי מה אתה, קינג קונג, מה אתה עושה שם? מה זה? זה כל העניין של דופקים על הלב, זה רק כאילו להריג, להגיד הלב גרם לי. הלב הוא לא תטוח הרי לבבכם, הלב הוא מושך, אז תעדינות, תן בוקסים שם, מה אתה משוגע שלא יקרה לך משהו, שם לא, בוגע, מספיק, כתוב ארבע אצבעות מתחת לדד, כתבו הפוסקים זה המקום, יאללה, ככה בעדינות. איך אמר אחד הגדולים, לא צריך שאתה תרביץ ללב, צריך שהלב ירביץ לך, הלב יכה אותך, שיחב לך הלב, איך העזת למרות בשם יתברך. אמרתי לכם, פעם רבי יונתן אייבשיץ, עליו השלום, ראה מישהו עושה וידוי. הכיר אותו שהוא עפיפון, עושה וידוי רק בגלל שכתוב. או, איפה הוא ואיפה הוידוי? אז הוא אותו עושה ש... אמר לו, בשקט, באוזן, אל תדפוק על הלב. אמר לו, למה? אמר לו, אין אף אחד בבית. אתה דופק, אין שם אף אחד. אתה בכלל לא באזור. אתה דופק, אבל... יש מישהו? אחד דופק בדלת, אין אף אחד בבית. דפוק עד מחר, מה אתה דופק? הוא דופק, שהלב יקה אותך על מה שעשית. אם כן, מהי תשובה? כחו עמכם דברים ושובו אל אדוני. אמרתי פעם בסייעתא דשמיא נפלא, כחו ראשי תיבות, בדיוק כחו ראשי תיבות, כחו עמכם דברים. איזה דברים? מה להביא? מלט, טיט, ביג'יבון, מה לקחת? איזה דברים? כחו עמכם דברים, מה לקחת? כחו ראשי תיבות, שלוש תקרי התשובה, הרי זה מוזים פה. כחו ראשי תיבות, קבלה, חרטה, וידוי. קודם כל צריך והתוודו את העוונה והעוון אבותם. תורה ציוותה אותנו. תתוודה בפה, תגיד לי, שולה וחטאתי, אביתי פשוט תבדך, עשיתי כך וכך. בר מינן, חיללתי שבת. תפרט את החטא. תגיד. לא לספר לאנשים אחרים את העוונות שלך. אמר רבי שמעון בר יוחאי, חציף עליי מאן דמפרש חטאוי. חצוף עליי אותו אדם שמפרש את החטאים שלו לאחרים. חוצפן. מה אתה, אתה מתגאה במה שעשית? יש כאלה, חזרו בתשובה. שהם שומרים את התמונות שלהם מהעבר. הוא היום שלו זקן כזה, פאות כאלה, ועכשיו שם יש לו תמונות עם קעקועים ושרירים, ויש לו פה שוק הימין, חזה התנופה, יש לו שוקולדים של ורד דרגלית בבטן, יש לו נוצות, עוד מעט כנפיים, עוד מעט רק יעוף חסר. אז הוא עכשיו מתגאה. מי זה? החוק! איך? מה אתה מתגאה מה שהיית? אתה צריך להתבייש. מה אתה מתגאה? מה אתה מתגאה? זה נראה כאילו מתגעגע לימים ההם. מה אתה מתגאה? צריך להתבייש בזה. צריך להתבייש בזה. איך הייתי פעם, אה? רציני, אה? יעני, אתה מתחרט שחזרת בתשובה. רציני, היה פעם היית רציני והיום אתה דפוק. היום הייתי דוס כזה, אתה יודע, פינגווין, שחור לבן, כזה... כפרת עוונות, מה לעשות? החיים סחבו אותי לשם. מה אתה מתנצל? מה הולך כאן? מה זה, עולם הפוך ראינו? בושה וכלימה, אתה צריך להתבייש במה שהיית. בעל תשובה צריך להתבייש במה שהוא עשה. איי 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 רבותיי, זה צריכים לדעת. הגמרא אומרת, כל מי שמתבייש, עושה עבר עבירה ומתבייש בה, מוחלים לו על כל עוונותם. אז לא צריך חס ושלום להתגאות במה שעשית. כאלה מספרים סיפורים מהעבר, עשיתי ככה. זה אסור. אז קודם כל וידוי. להתוודות לפני הקדוש ברוך הוא את העבירה שעשית. דבר שני, חרטה. מה זה חרטה? יש כאלה עושים חרטה ויש כאלה עושים חרטה. לא חרטה, חרטה. מעומק הלב להתחרט על מה שעשית. שממש יכאב לך על מה שעשית. והדבר השלישי, קבלה לעתיד. לא מספיק להתחרט. צריך קבלה לעתיד. אני מקבל עליי יותר בחיים, אני לא עושה את הדבר הזה. אז יש כאלה אומרים, רגע, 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 איך אני אקבל דבר כזה? כבוד הרב, זה לא חטא? אתם קוראים את אלה חטא. הוא לא יודע להגיד חטא. זה חטא, לא? מה זה חטא? חיטה וסעורה. מה? חטא. מה החטא? זה לא חטא שאני אגיד שאני לא אעשה את זה עוד פעם, ובסוף אני אפול. וואלה, נפלתי פעמיים. גם עברתי, וגסתי עבירה, וגם שיקרתי, הבטחתי להשם. מה אתם אומרים? ואולי יותר מזה. אולי יותר מזה, אולי בכלל אני בוא'נה, אני עומד ומשקר את הקדוש ברוך הוא, מי אמר שאני אעשה את זה, שאני אעמוד בזה? אז קודם כל אתה צריך לדעת שברגע שאתה החלטת ואמרת את זה, אתה חדש, וגם אם נפלת עוד פעם, אז עוד פעם עושים תשובה. אז עוד פעם עושים תשובה.
אז אולי אני בגדר אכתב ואשוב. אז הנה, אני אכתב ואשוב. הנה, אני פה עשיתי עבירה, חזרתי, אמרתי שאני לא אחתור, וחזרתי, אז אני אכתב ואשוב. מה נתניה כותב? זה לא נקרא אכתב ואשוב, זה טעות. כך כותב רבי שניאור זלמן מלאדי, עליו השלום. למה? אומר, אכתב ואשוב זה רק אחד שסומך על התשובה. זאת אומרת, הוא אומר, אני אכתב, ואני לא מפחד, למה יש תשובה, אז אני אשוב. הוא לא מספיקים בידו לעשות תשובה, לא יסייעו בידו. אבל לא באמת, רבותיי, שאין תשובה למי שאמר אכתב ואשוב. אפילו מי שאמר אכתב ואשוב, אם יתאמץ, ודאי שמקבלים אותו בתשובה, כשהוא קבל את כולם. אין אדם שלא מתקבל בתשובה. אני רוצה לספר לכם עד כמה זה קיצוני. יש מנשה, מנשה בן חזקיהו המלך, הוא היה חוטא גדול. החטיא את ישראל בעבודה זרה ברמות שהן לא נתפסות בכלל. והוא, יום אחד, תפס אותו מלך אשור. אתם יודעים מה עשה לו? לא סתם לענות אותו. הוא לקח דוד, שם אותו בפנים ותיגן אותו. אתם יודעים מה זה מתגנים בן אדם בתוך דוד? זה לא כזה נעים, בלשון המעטה, כן? הוא עכשיו עומד בדוד, ומתחיל לרקוד דעשה, חם לו ברגליים. אז הוא אומר, אלוהי מואב, ענני! אין אחד כזה, אין כזה מספר. לא תפוס, אומרים לו, המספר איננו מחובר. לא היה ולא נברא. אלוהי מצרים! אומר לו, גם זה לא. אלוהי זה, אין עבודה זרה בעולם שלא הזכיר אותה. תשמעו בסוף, רבותיי, באיזה חוצפה הוא פונה לבורא. הוא אומר, תשמע, ריבונו של עולם, אם אתה קיים. אבא שלי לפחות לימד לי שאתה קיים. אם אתה קיים, אז אתה תענה לי. הנה, אני פונה אליך. ואם אתה לא עונה לי, חס ושלום, אני אפחד אפילו להגיד מה שהוא אמר. אז הרי אתה חס ושלום כמו כל אלה שהזכרתי, כמו עם כלום, גם אתה כלום. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אני במקום הקדוש ברוך הוא מרים את הווליום של האש, מתגן אותו כמו שצריך, אבל חוצפן? מה זה, חבר שלך? מה עשו מלאכי השרת? סגרו את כל השערים בשמיים לפני תפילתו של מנשה. שלא ישמע אותו החצוף הזה. אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא? ויעתר לו השם וישיבי ירושלים בעלי מלכותו, מלמד שחתר לו, ויעתר ויחתר, חתר לו חתירה מתחת כיסא כבודו, קיבל את התפילה שלו, רבותיי עכשיו תקשיבו טוב, והחזיר אותו לירושלים. החזיר אותו לירושלים, מתוך דוד, מתוגן. הוא עשה נס, והסיר הזה עף באוויר, כמו חללית, ונחת מהשור בירושלים. פתאום אתה עומד בירושלים, אתה רואה סיר יורד, עכשיו איך הוא יורד? תראו לכם שהסיר יורד ככה, בום, הוא ימות. פתאום תראו מהסיר מגיע לסוף, נחיתה קלה. מה זה הסיר הזה? פתאום רואים איזה המלך מנשה עושה ככה ויוצא. מה זה? היית בדיסת מבחן? הלכת לירח? עלית למרום? שבית השבי? מה עשית? וישיבהו ירושלים על מלכותו. רבותיי, ומנשה, כמו שאמרנו, הוא הראש לבעלי תשובה בגן עדן, אומר הזוהר הקדוש. השם מקבל גם חוצפנים. הגמרא אומרת חוצפה כלפי שמיא מעניא, אפילו חוצפה כלפי שמיים מועילה. תשמעו מה שזה. אז בא בן אדם עכשיו, אתה יודע מי אני, מה עשית? אתה עשית משהו שעשה מנשה? מה עשית? מה אתה מקשקש? לא משנה מה לא עשית, יש לך תשובה. הקדוש ברוך הוא אומר רבנו יונה בשער הראשון שלו בהתחלה, אומר רבנו יונה, הקדוש ברוך הוא מחכה למי? ותאמר שובו לאשר העמיקו שרה. אני מחכה, אתם יודעים למי? לאלה שירדו הכי למטה בעבירה שלהם, הכי נמוך. הביתה, תחזור אליי, שובו אליי ואשובו עליכם. אז מה כל הקשקושים האלה שאנשים, היצר רע עובד עלינו, ואותה יצר רע מנסה לייאש את האדם. ותדעו לכם, אין בעולם מחלה יותר קשה מייאוש, גם מבחינה נפשית. מה זה בן אדם בדיכאון? אתם יודעים מה זה בן אדם בדיכאון? בר מינן שלא תדעו, נכנס למיטה. אתם יודעים מה זה כנס למיטה? שלא תדעו מה זה. הוא לא רוצה לא לאכול, ולא לשתות, ולא לעבוד, ולא לדבר. הוא כמו אבם. זה מחלת נפש קשה מאוד. מה זה במילים אחרות דיכאון? ייאוש. מיואש. עם מיואש אין עם מי לדבר. אדם צריך לדעת, רבותיי, שאסור להתייאש, כמו שרבי נחמן מברסלב עליו שאומר, אין ייאוש בעולם כלל. אין דבר כזה, רבותיי. הגמרא במסכת בבא מציעא אומרת, ייאוש שלא מדעת. דעת זה פירושו חיבור. מי שמחובר לקדוש ברוך הוא יודע שאין דבר כזה ייאוש. דעת, דע את אלוהי אביך ועובדהו, וידע אדם את חווה אשתו. וידע זה התחבר. חיבור.
של איש ואישה, זה נקרא דעת. זה נקרא ייאוש שלא מדעת. מי שלא מכיר את הקדוש ברוך הוא ולא מחובר אליו יכול להתייאש. מי שמכיר את הבורא יתברך מבין שאין מושג כזה בעולם ייאוש. מבין שגם אם אתה חוטא, השם מבין אותך. הוא ידע יצרנו. רבותיי, אנשים לא מבינים, הוא ידע יצרנו. יש אנשים חושבים שהקדוש ברוך הוא חס ושלום איזה מישהו רע, חפש רק פוצץ אנשים. איפה אתה? פוצץ אותו. מה זה השטויות האלה? השם יתברך ידע יצרנו. הגמרא אומרת, אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא מתחרט עליהם כביכול, אם אפשר לומר, שברא אותם זה יצר הרע. מה? מה, הקדוש ברוך הוא לא מבין מה אתה עובר? מה, הוא לא רואה מה הולך בדור הזה? הוא לא יודע איזה ניסיונות קשים? ואתה, אנשים לא מבינים, היום כל התגברות ולו הקטנה ביותר של בן אדם זה כמו מעשה ענק בדורות שלפנינו. איזה ניסיונות יש היום? איזה ניסיונות, כל יציאה לרחוב, איזה ניסיונות בעבודה, איזה ניסיונות בקניות, איזה ניסיונות בבניין, איזה ניסיונות בבית. אין רגע ללא פגע כמעט. מה, השם לא מבין אותך? הוא ידע יצרנו, והקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה לא כמו אחד אומר אני מבין אותך, והוא לא יודע מה מתחולל לך בתוך הבטן. הקדוש ברוך הוא יודע את כל המחשבות שלך, את כל מה שעובר עליך. אתה חופס כל אחד רי בטן, רואה חליות ולב. הוא לא צריך רנטגן. הוא רואה אותך את כל הבפנים שלך עם התרגום. מה אתה חושב, במה אתה חש, במה אתה מרגיש, במה אתה חווה, הכל אצלו גלוי וידוע. תראו לעצמכם, רבותיי, שאנחנו היינו רואים ככה. איך היינו מתייחסים לאנשים? גם אם מישהו עושה משהו רע, הייתי מבין, הייתי קולט, הייתי רואה, וואי, תראה מה עבר עליו, לא הייתי מתעסק איתו. הרבה פעמים אנחנו לא יודעים מה עבר על הבן אדם, אנחנו יוצאים עליו. אחרי שאתה מבין, אתה אומר, איי, איי, איזה טעות, מסכן, תאמין לי. מה, מי, וואי. אז הקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה. כי תצא למלחמה, לא יפך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא מבקש ממך כלום, רק תצא. רק תצא. רק תראה לי שאתה רוצה. אני כבר אעשה בשבילך הכל, רק תצא. רק תראה לי שאתה רוצה אותי. יש לנו אבא כזה טוב, רבותיי, אתם לא מבינים, אנחנו צריכים לנשק את הקדוש ברוך הוא, בלי להפסיק. לאהוב אותו, לאהבה את השם, לקחים לעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, עם הנשמה והלב. אבל הייאוש, אומר רבי ישראל בעל שם טוב עליו השלום, זכות דגנו בכל ישראל. אמרתי, דע לך, היצר הרע לא רוצה את העבירה. למה? הוא אומר, תראה, כשהוא נותן לך לחטוא בעבירה, הוא מסתכן. במה הוא מסתכן? הוא מסתכן בזה שיכול להיות שאם אתה תחזור בתשובה אחר כך, אז העבירה נהפכת לך לזכות. כי מי שעושה תשובה מאהבה, סבירות נפרים, זדונות נפרים לו לזכויות. אז יש לו פה איזה סיכון. אומר, אבל מה הוא רוצה מהעבירה? הוא רוצה את הייאוש שאחרי העבירה. אתם יודעים איך יצר הרע עובד? יצר הרע הוא אלוף העולם. הוא יעשה אותך מטומטם. הגאון מווילנה שואל שאלה. מה זה, אז יצר הרע איך השם שלו? מלך זקן וכסיל. כך אומר שלמה המלך. שואל הגאון מווילנה, למה אתה קורא ליצר הרע כסיל? כסיל? בוא'נה, זה הכי חם, הכי חכם בעולם. הוא יודע איך לסובב את כולם על האצבע שלו. הוא סובב על האצבע שלו אנשים גדולים כמו המרגלים. ענקים היו. כמו קורח, כמו דואג ואחיתופל. אנשים גדולים, הוא הוציא אותם מהעולם הזה, בעלי תורה ברמות שאנחנו לא תופסים בראש. אז הוא כסיל, הוא אלוף העולם. אלא אומר הגר"א, אתה יודע מה זה כסיל? כל בן אדם נקרא על שם המלאכה שהוא עובד בה. אינסטלטור, שעובד באינסטלציה, קוראים לו אינסטלטור. נגר, קוראים לו על שם נגר עץ, קוראים לו נגר. הזגג, על שם הזגוגית שהוא עובד בה. וכן על זה הדרך. ליצר הרע קוראים כסיל על שם העבודה שלו. מה העבודה שלו? כסילות, לעשות אותך מטומטם. אז לכן קוראים לו כסיל. לא שהוא כסיל. הוא עושה אותך כסיל. שימו לב. כתוב, אנחנו אומרים בתפילת ערבית, ועשר השטן מלפנינו ומאחרינו. מה זה, מי שעומד מאחורי מלפנינו מסתדר הוא עומד? מי זה מלפנינו מאחרינו? אומר האדמו"ר, תקשיב טוב. מלפנינו זה לפני העבירה. לפני העבירה היצר הרע בא אליך ואומר לך ככה. מה זה, זה עבירה זה? תעשה, אל תדאג, השם יוכל לך, זה לא נורא, זה עבירה קטנה. יש דבר כזה עבירה קטנה? אין דבר כזה עבירה קטנה. אבל הוא עובד עליך. זה בטוח, הנה, בווידוי, במכה הראשונה מוכן לך. בראשונה, איך שאתה קחת לך, מה אתה? אצבעי. טוב, זה מלפנינו, לפני העבירה. ואחרי העבירה, ומאחרינו, אחרי העבירה, יצא רב עליך ביום באוזן, אומר לך, אתה יודע שאין לך חלק לעולם הבא, נכון? אתה שמת למה עשית, אה? אתה גמור. זהו, אתה גמור בעולם הזה, בעולם הבא. עזוב, מילא אין לך עולם הבא, לפחות בוא תתנצל פה, תעשה עבירות, תחיה. אומר הרב,
אבל השם טוב הקדוש יצר הרע לא רוצה את העבירה. אתה יודע מה הוא רוצה? את הייאוש אחרי העבירה. ברגע שהתייאשת, אתה כולך שלו. בן אדם מיואש, רבותיי, מוכן לעשות כל העבירות. אין לו מה להפסיד. אתם יודעים מי הבן אדם הכי מסוכן בעולם? מי שאין לו מה להפסיד. תראו לעצמכם שאחד יש לו 11 מאסרי עולם. הוא צריך לחיות כמו מדושלח בשביל לשבת בכלא. איזה 11 מאסרי עולם? בוא יהיה, 200 שנה, מה אתה מבלבל את המוח? איפה יחיה? 11 מאסרי עולם. אז הוא יוצא החוצה, אכפת לו לדקור עוד איזה 8, שיהיה לו 80 מאסרי עולם. 80, 90. ואלה ימות בכלא. מה יש לו להפסיד? מי שאין לו מה להפסיד הוא הכי מסוכן בעולם, תדעו לכם. אדם שיש לו מה להפסיד, זה אדם שאפשר להתנהל איתו. זה אדם שיש לו אמביציה. זה אדם שיש לו מעוף. זה אחד שיש לו המשכיות. תדעו לכם, רבותיי, יצר הרע רוצה להגיע לנקודה אחת. ייאוש. תתייאש, אל תאמין בבורא. ורבותיי, יש אנשים לא מבינים, כותב רבי ירוחם ממיר, יש אנשים חושבים שהם מבינים מה זה. מי שרוצה לקרוא את הספר שלו, מאמרי המשגיח, וואו, יש שם מאמרים לחודש אלול, פילי פלאות. הוא כותב ככה, יש אנשים חושבים שאמונה זה מי שמאמין שיש בורא עולם, ומי שמאמין שאין בורא עולם ברבין הזה כופר. אומר, לא, זה אמונה פשוטה. האמונה אומר, זה אמונה, זה מי שמאמין, פירושו של דבר, סומך ובוטח בקדוש ברוך הוא במאת האחוזים. ואפילו שהוא חטא, הוא מאמין בתפילה במאה אחוז, כמו שהוא הסביר לגבי העניין של שמע ישראל. אז מה? אבל יש לי שמע ישראל. אבל אני אוהב אותך, ריבונו של עולם. אני פונה אליך בכל ליבי. כי תצא למלחמה. אח שלי, תצא מכל השטויות שיש לך בראש. תצא, צריך לצאת רבותיי מכל מיני מיתוסים שבנינו לעצמנו. אבל אני חוטא, איך יקבלו את התפילה שלי? אין שום קשר רבותיי, שום קשר בין תפילה לבין המידות שלך ומעשים שלך, כלום. תפילה זה משהו רבותיי חדש, חדיש ומחודש של שיחה של בן עם אבא. שאל אתכם שאלה, אתה ילד רע, קח אפילו את אבא שלך בשר ודם. אתה ילד רע, עושה צרות מפה עד הודעה חדשה. אתה בא יושב עם אבא שלך, קחים את הילדים האלה שהם עפרית כאלה, הוא יודע איך לקנות את אבא שלו בלשון שלו, אפילו שהוא עושה בלגן. אבא, אני אוהב אותך. אבא, סולח לי מה שעשיתי. אתה יודע, אבא, אתה יכול להביא לי 100 שקל? הוא יכול להגיד לו, לא, תגידו את האמת. אללה, אתה פריט, אתה יצאת כמו אמא שלך, כך, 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 שקעת אותי, כך. אני אומר, אם זה בשר ודם ככה, בורא עולם, שהוא ידע יצרנו, והוא באמת, הוא רואה אותך, הוא חש, כך, רק תבוא, רק תגיע, רק דבר איתי, יפתח פיך, ועמלה, הוא שומע כתפילת, פה של דתיים, פה של אדמורים, פה של רבנים, פה של צדיקים, פה, כל פה, אפילו קרפיון. מה זה משנה? אתה יודע לדבר? תבקש? אני פה. פתח פיך, ועמלה, הוא תרם יקראו, ואני אענה עוד הם מדברים ואני אשמע. מה אתה תולה את זה בדברים אחרים? תפילה זה מלחמה, זה כוח. רבותיי, צריך לצאת מכל השטויות. בחודש אלול כי תצא, להוציא את כל הדברים של המיתוסים המטופשים שיש לנו בראש, ולדעת, תשובה זה דבר חזק, תפילה זה דבר חזק. תשובה ותפילה וצדקה מעבירין את רוע הגזרה. וכל אמא תתפלל. וכל אישה תתפלל על בעלה, ובעל יתפלל על אשתו, ואבא ואמא יתפללו על הילדים, והילדים יתפללו על ההורים ועל האחים. רבותיי, כולנו זקוקים לתפילה. כולנו זקוקים לתפילה. כל יום אתה שומע, היום כבר שמעתי 850 נפטרים מהקורונה. כל יום אתה שומע מספרים הזיה. 400 מונשמים, תגידו לו מה יהיה פה? 1,800 נדבקים ביום. מה יהיה הסוף? מה אף אחד לא רוצה פה להתעורר, רבותיי? בואו נתעורר. בואו נתעורר. אבא שלנו מכה אותנו כי הוא אוהב אותנו. יאללה חבר'ה, אני רוצה להביא לכם את הגאולה, יאללה. תתעוררו, התעוררי. התעוררי, התנערי מהעפר קומי. למה לישון? לא מרוויחים מזה כלום. לא מרוויחים מזה כלום. כל אחד צריך לדעת. הבורא יתברך הוא טוב ומתים, רחמיו על כל מעשיו כתיב, רחמיו על כל מעשיו. הוא מרחם אפילו על בעלי חיים, הוא מרחם אפילו על נמלה, הוא מרחם על יתוש. עיני כל אליך יסברו, כל אליך, כל הבעלי חיים העיניים שלהם למעלה, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. המדרש אומר
שבאותו שנייה הקדוש ברוך הוא שומע. זה אנחנו לא, אצלנו זה לא בהיגיון, אנחנו, יש לנו חשיבה של בן אדם, אבל הבורא יתברך הוא לא מוגבל, אין אצלו הגבלות. באותו שנייה הוא שומע אחד מיפן ואחד מסין, ואישה שעולה צועקת בחבלי לידתה, והוא שצועק משם, וזה שצועק, בכל העולם צועקים, את כולם הוא שומע, ולכולם הוא עונה באותו רגע, ובראש השנה הוא סוקר את כל העולם בסקירה אחת. שכאלה חושבים השם השם למשפט, רובן תכניסו אותו, שמעון, סקירה אחת, בום, רגע כממרה. לא מחשבותיי, מחשבותיכם ולא דרכיי, דרככם. אין לנו שום היגיון והשגה בבורא. אל מי תדביוני וישווה. אפילו מלאכי השרת אומר הרמב"ן, אין להם שום השגה בבורא יתברך. שום השגה בבורא יתברך. שנאמר ומשערתיו שואלים, איה. שום השגה בבורא. אין לשום נברא בעולם השגה בבורא יתברך. שתכניסו לראש שלכם. אין השגה בבורא. יש אנשים שאנחנו לא צריכים, אני סונט אפילו את הדימוי הזה, אבל אתם יודעים, יש אנשים שבר מינן עושים סיאנסים, שזה איסור דאורייתא שלא יהיה בחדרו של המתים. כל שאלה שהם שואלים על הבורא יתברך, הכוס מיד מתפוצצת. הכוס בום, מתפוצצת לרסיסים. אי אפשר לשאול שאלות על הבורא. מה אתה שואל שאלות? מה אתה שואל שאלות? אז רבותיי, אנחנו צריכים נחפשה דרכנו ונחקורה ונשוב עד השם. עד השם, מה זה עד השם? חזל אומרים גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, שנאמר שוב הישראל עד אדוני אלוהיך כי כך שאלת בעבודך. איפה תשובה מגיעה? עד כיסא הכבוד. מה איזה מעלות יש לנו? בניו של מקום, שובו בנים שובבים. במקום שקורא לך שובבים, קורא לך בנים. כל הזמן הקדוש ברוך הוא בריצוי אחרינו. שובו אליי ואשובה עליכם. כל הזמן, כל הזמן. הקדוש ברוך הוא מייחל ומצפה, ורוצה להביא לנו את הגאולה. ואנחנו ישנים. תעוררו כבר, יאללה, אני רוצה לגרור אתכם. אז כל אחד צריך לחוב לו. אז ברוך השם, אצלך זה לא הגיע. אבל יש אנשים נענקים עכשיו בבית חולים. יש משפחה שדואבת, יש משפחות שבהסגר. יש משפחות שהם נמצאים עכשיו, אני יודע, בבידוד, ויש כאלה. הבידוד לא בדיחה, זה קשה מאוד, זה ממש כלא. ויש כאלה מסכנים במלוניות, ויש כאלה חולים קורונה בתוך הבית, יש כאלה משפחות שלמות. בואי נה, אנשים נענקים, אנשים סובלים, ואנשים פגועים בפרנסה, ופגועים במה לא. וחז"ל אומרים, לא יבוא בן דוד עד שתכלה פרוטה מן הכיס, ורואים מה שנעשה. המצב לא פשוט. חייבים להתעורר, חייבים להתעורר מכל הנסיבות, עצם העובדה שזה חודש אלול, ועוד נוסף גם על זה כל הצרות שחווים אנחנו. אי אפשר לשבת לחיבוק ידיים, כל אחד צריך להתעורר, ולהגיד לעצמו, בשלי השער הגדול הזה, אני אשם. אני אשם בכל. לא, זה שם האשמים, הם חללים שבת, זה הכי יפה, להאשים את כל העולם. ומה איתך? לא, אני, אם היה עוד שתיים כמוני, היה בא מבול. היה בא משיח, הוא אומר. מבול היה בא, אני הייתי מביא בשלך. אתם יודעים, פעם איזה מישהו, הרב עשה תענית, גזרו תענית של צריך גשמים. אז היה חסר אחד למניין בשביל התענית. אז חיפשו אחד בחוץ, הרב רואה איזה אחד, כולו עבירות, כולו, אומר לו, בוא תשלים לנו מניין. אנחנו עושים תענית, צריך תפילה. אמר לו הרב, בשבילי יבוא גשם? אמר לו, בשביל אנשים כמוך גם מבול בא. בוא כנס, בוא. יבוא גשם, מבול אתה יכול להביא גם. תבוא, תיכנס. כן? שכאלה גם כן הולכים, מאמינים בכל מיני שטויות. כל לפנות לקדוש ברוך הוא להתפלל עליו, אחי, כל מיני בבות, בובות, בלבולי מוח, כל מיני משוגעים. מה קרה לך? הוא היה ברדיו. אם הוא היה ברדיו, זה ערב רב גמור. זה אם ייתן לך ברכה, בטוח אתה תמות אותו יום. מה אתה משוגע? מה אתה מאמין בכל מיני משוגעים? מה זה הדברים הללו? אתם יודעים, פעם מישהו סיפר שאיזה אחד הגיע לאיזה בבא כזה, שילם לו כסף, וזה מצץ לו את הדעת. 100, 200, 500, 700, 1000. בואי נה, הוא עושה חשבון, הוא רואה שילם כבר 30,000 שקל, ושום דבר לא עזר. בא אליו ואומר לו, תגיד לי, אתה השגרן, אתה גנרת לי את כל הכסף הזה. אמר לו, תצא מפה לפני שאני אקלל אותך. תקלל אתה, גם לא הברכות שלך, הקללות שלך משוות גרוש, יאללה, לך לעזאזל. אז הוא אומר, אתה יודע מה, אני גוזר עליך שהשנה אתה תמות. בסדר, לך, לך. שנה הבאה, הוא בא, עומד מולו. אומר לו, רק, הנה אני חי, קיללת אותי שאני אמות. הוא אומר, דע לך, זה רק בגלל שאין לך אמונת חכמים. אם היה לך אמונת חכמים, היית מת. חכמים, חמורים. אבל זה כל אחד צריך לדעת. תאמין במה שצריך להאמין. שאנשים מאמינים בחתול שחור. זה איסור דאורייתא. מי שלא יודע, עבר על איסור, זה כמו לאכול חזיר. זה בדיוק כמו לאכול חזיר, לא תנחשו. אומרים חז"ל, ראה חתול שחור ואמר, יום, היום יהיה יום נחס. שכן אומרים חתול שחור, עושים חריקה, פרסה ועושים עיקוף. מי שעשה דבר כזה, קודם כל הוא צריך אשפוז, בכפייה.
זה קודם כל. ודבר שני, הוא עשה עבירה מהתורה. ויסור דאורייתא. זה כמו לאכול חזיר, כמו להתגלח בטהר, אותו דבר. זה לאו. מה זה השטויות האלה? מסכן החתול, השם שהוא נולד שחור. מה אתה רוצה ממנו? מה זה השטויות האלה? מה זה הפלפולי מוח האלה? זה איפה שצריך להאמין או לא מאמין, לא צריך להאמין או מאמין. מאמינים בשטויות, מאמינים באבלים, יש אנשים כל המוח שלהם רק העין הרע. רק העין הרע, הם לא מאמינים בכלום, רק בעין הרע הוא מאמין. תיכנס לבית שלו, אתה חושב שייכנס לבית של מגרש השדים. תלוי שם 4 קילו קמח, 8 קילו שום, פרסה של סוס, שיניים של פיל, שיניים של גמל, שיניים של שועל. אתה חושב שאתה נכנס עם מלא, בר מנן, איפה באת? אתה אומר, תופס אותך פחד, שלא קפוץ עליך איזה מדוזה משם. מה אתה משוגע? שכן, תראו אותם קרושים במונית שלהם איזה נעל של בובה. זה כל הדרך מתנדנד עליך, שם ספל עינק, יאללה. תעזב את השטויות שלך, תתחיל להאמין במה שצריך להאמין. לא אמרתי שלעין הרע בעולם, זה גמרא מפורשת, אבל צריך פרופורציות בכל דבר. בואו ניקח את האמונה שלנו למקום הנכון שהיא צריכה להיות שם. נאמין בתשובה, נאמין בתורה, נאמין בבורא. נדע שאבא שלנו הוא אבא הכי טוב בעולם, שהוא רוצה רק את הטוב שלנו. וגם כשאנחנו רואים דברים אנחנו לא מבינים, זה לא בגלל שהוא לא בסדר, זה בגלל שאתה לא מבין. כי לא דבר ריק הוא מכם דרשו חז"ל, ואם ריק הוא מכם הוא ריק, החיסרון בך. מה אתה רוצה? הכל בסדר. רבותיי, הכל בסדר. הכל יותר מבסדר. רק מה? הבעיה שלנו? שאנחנו לא יודעים לתפוס את המציאות בראש ולהבין מדברים איתנו מהשמיים. יש אנשים אומרים, אם השם ידבר איתי, אני אומר לך, אני אעזור בתשובה. אבל השם מדבר איתך. איפה? לא דיבר איתי אף פעם. מדבר איתך, אח שלי. מדבר איתך. שאם אתה מקבל, או פתאום, כשבחור, נותן לך איסורים, פתאום נהיה לך פנצ'ר באוטו, השם מדבר איתך עכשיו. למה זה נהיה? סתם? מכנס את היד לכיס, להוציא כסף. במקום להוציא מטבע קטן, זה לך מטבע גדול, מטבע גדול, מטבע קטן, השם מדבר איתך. כואב לך הראש, השם מדבר איתך. כואב לך השן, השם מדבר איתך. הרווחת הכסף, גם השם מדבר איתך. הכל זה השם מדבר איתך. מה אתה רוצה שידבר איתך באוזן? מי שרוצה לראות את הקדוש ברוך הוא רואה, מי שלא רוצה לא יראה אף פעם. הרי מי שרוצה להכחיש את התורה, תראו אותם, תראו את הטיפשים. הרי הם לא אומרים לא היה קריעת ים סוף, הרי זה היה הכי פשוט לומר. עזוב, זה המצאה, לא היה קריעת ים סוף. היה קריעת ים סוף, אבל זה יהיה מוסבר טבעית. היה שקע ברומטרי. היה שקע במוח שלך. מה שקע ברומטרי? היה גאות ושפל. כשעם ישראל עברו, היה שפל. כשהמצרים הגיעו, פתאום נהיה גאות. שוקע. עודד, כמה אפשר להיות מטומטם? מה? מה זה שפל? מישהו פעם ראה שפל? מה, שפל יורד עד דרגה כזאת שהים נהיה חול? 600,000 איש, הגברים לבד מטף. רבותיי, קרוב ל2 מיליון איש עוברים. כולם, אף אחד לא מת. ושהמצרים, אף אחד לא נשאר חי. בואי נראה איזה שפל וגאות מדויקים. פשוט מדהים, אוהבים דתיים הגאות והשפל. אני אומר לך את האמת, זה לא יאמין. כשמגיעים דתיים, דוסים, הם פותחים. כשבא המצרי, אמר לו, אל אבוק. מה זה? אנשים מפגרים, אנשים טיפשים. מי שרוצה להכחיש, מדבר שטויות. אז לכן רבותיי, צריכים לדעת. אנחנו חיים, כל החיים שלנו בעולם הזה הוא נס אחד גדול. וכל מה שהבורא יתברך עושה, הכל טוב. רק צריך לדעת לקרוא את האיתותים. השם מדבר איתנו. אז מי שמאמין, מבין את הסיסמה שאנחנו מדברים איתך, בדיוטי מוס. אני אמרתי פעם, תארו לעצמכם רבותיי, בן אדם אחד, העונה שלו בים, הספינה שלו נשברה, והוא ככה, עם הכוחות האחרונים, הצליח לפוס איזה נגר של העץ, והשתבח שמו לעד, ותהי לו נפשו לשלל, והגיע לאיזה חוף, מבטחים, עבודו שם חוף, בר מינן, שכוח אל, מקום בר מינן, אגוזי קוקוס, קופים על העצים, מי יודע מי מתחבא שם, קניבלים, אינדיאנים, הוא יושב שם בלילה שלא יעשו ממנו סעודה מפסקת. פחד. אז הוא מתחיל לחפש, לראות אם הוא יכול, לראות איזה ספינה שתציל אותו לפני שיבוא לילה. פתאום הוא רואה ספינה מרחוק. הוא מחפש סביבו, הוא מוצא חתיכה של מראה. הוא עושה איתותי מורס, הוא לוקח את המראה, שם מול השמש, ועושה ככה. רב החובל, אנשי הסיפון, מסתכלים, רואים, וופ, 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 וופ. מה זה אומר? מישהו מוטט לכם, יש שם מישהו. תארו לעצמכם רבותיי שרב החובל אומר, חבר'ה, אני ממש מודאג, מה קרה? אני לא יודע מה קרה לשמש היום, היא עולה ויורדת.
עולה ויורדת. גם אשפוז לא יעזור לו. משוגע לגמרי. מה זה שמש? שמש לא עולה ושמש לא יורדת. שמש יש לה מסלול קבוע. ממזרח שמש עד דבום, אולי שם השם. חוק וזמן נתן להם שלא שרתו לתפקידה. שמש לא עולה ויורדת. ואם אתה רואה תזוזה, זה מישהו מאותת לך. רבותיי, תדעו לכם, מהשמיים, כשאדם הכניס יד לכיס להוציא מטבע קטן, יש לו סייעתא דשמיא להוציא את הקטן. גדול גדול, יצא קטן מהשמיים, סיבבו שלא תוציא את מה שצריך, זה בשבילך ייסורים. תערער בתשובה, מה עשיתי טעות כדי לחזור בתשובה. שם מדבר איתך. אז יש אחד שמספיק לו רמז קטן והוא חוזר בתשובה, אומר, איי, למה יצא לי מטבע קטן? זה בגלל שהיום עשיתי כך וכך. אני עושה תשובה, בזה זה נגמר. אספר לכם סיפור, בזה אני אסיים, מהגאון מווילנה. תראו מה שזה, תראו איזה גדולי עולם. גאון מווילנה, עליו השלום, הוא היה, הזמינו אותו לשבת, לשבע ברכות. זה היה מקום מרוחק. אז הוא אמר להם, יש שם מניין, יש שם הכל, אני לא מוכן לבוא, וזה היה של אח שלו כמדומני. אז הוא אמר, יש שם מניין, כן, עד שהוא בדק את כל העניינים, ואז הוא הגיע. למחרת, קמים בבוקר, מתפללים, יום שני, אין להם ספר תורה. הגאון מווילנה חרה לו מאוד, מה זה בלי ספר תורה? ומה היה? הגאון מווילנה לפני כן, הוא בעצמו, הוא היה קודש קודשים, היה מקובל, גאון עצום, מפחיד, מפחיד. הוא לקח קלף מיוחד והוא כתב בעצמו לעצמו ספר תורה ועשה לו בית מכסף והיה קורא בעצמו כל שבוע קריאת שניים אחד מקרא ואחד תרגום, שבזה מעלה גדולה על פי הקבלה, לקרוא מתוך ספר תורה, מכוח קלף. והיה לו ספר תורה שלו שהוא הנשמה שלו. טוב, אז הוא נמצא שמה, מתפללים בבוקר בלי ספר תורה, ומאוד חרה לו על כך, אבל מה לעשות? איך שהוא הגיע הביתה, הוא רואה שגנבו לו את הספר תורה. מה בן אדם אומר? אללה, גנבים רשעים, איזה ארורים, איך גונבים מבית של רב, ימח שמם. זה קשור לגנבים. ישב על הרצפה והתחיל לפקוט. אמר, ריבונו של העולם, שום דבר לא קורה סתם. אני יודע למה קרה לי הדבר הזה. זה בגלל שאני ביטלתי קריאת התורה, גנבו לי את הספר תורה, מידה כנגד מידה. אני מקבל עליי מצוות הסט של התשובה, ואני אומר לך, ריבונו של העולם, יותר אני לא אפסיד קריאת התורה. מספר הגאון, אני עוד על הרצפה, עוד בוכה, דפיקות בדלת. קמתי, פתחתי, שוטר. כן, אדוני השוטר, אתה רבי אליהו? כן. גנבו לך ספר תורה? כן. תבוא איתי תחנת המשטרה, בבקשה, מצאו את הגנב, ספר תורה אצלו. המערך שתיקנתי, חזר. זהו. מה שהם רוצים ממך, תחזור הביתה. תראו אצל הגדולים האלה במה, הוא לא שמע קריאת התורה. קריאת התורה הוא לא שמע. אוי, יש אנשים, וואי, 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 הלוואי שזה היה העוונות שלנו. לא קרה קריאת התורה, הוא לא שמע קריאת התורה ביום שני. יש כאלה לא זוכרים איך זה נראה קריאת התורה בכלל. וזה הדברים הקטנים. לכן כל אחד מאיתנו, אחים יקרים, ידע. שובו בנים, שובו בבים, השם יתברך השם ומחכה ומצפה לכל אחד ואחד מאיתנו, לכל יהודי, ועלו הרחוק ביותר, לא הוא מחכה עוד יותר. נחזור הביתה. די. השתולנו, השתובבנו, עשינו שטויות, חלס, ראינו שהכל זה הבל הבלים ומרות רוח, בואו נחזור הביתה. אבא מחכה לנו ליד הדלת, עם סוכריות, עם חיבוקים, עם נשיקות, בואו הביתה. מה אתה? מה עשית בו? מה הרווחת? לאן הגעת? מה נתן לך כל השטויות שעשית? נשאר לך מזה משהו? תראה לי, משהו ביד יש? אין כלום. כל אחד מאיתנו יתחזק. וינצל את החודש הזה, ויקיים את הכי תצא, יצא למלחמה, וכי תצא 30 יום האלה לצאת מהשגרה, וכי תצא לצאת מכל הבלבולים ומכל השטויות שיצרה מפתם אותנו, אותו רשע שמנסה לייאש אותנו, לדעת שהתשובה זה כוח גדול ועצום. תשובה זה כוח גדול ועצום. גם אם יחטא האדם ויחטא ויחטא וישוב, תמיד מקבלים אותו. נזכה כולנו בעזרת השם לתשובה שלמה, נזכה בעזרת השם יתברך שהרוצה בתשובה ירצה בתשובתנו. תשובת עם ישראל, שבזכות התשובה שכל אחד מאיתנו יקבל בעולם, בורא עולם, יהפוך את המצב הרע הזה, בעזרת השם, את כל המצב הנורא הזה, הקשה הזה, לטוב, לטובה ולברכה, שרפואה שלמה לכל החולים, ובריאות לכל הבריאים, ימשיך הבריאות, נזכה לגאולה שמה בקרוב, אמן ואמן, חזקו ואמצו. רבותיי, עוד פעם אני אומר, אני משתדל להיכנס לאוזן של מי שיש לו אוזניים. הספר הזה קוראים ושב ורפא לו. הספר הזה מדבר על תשובה. מי שאין לו את הספר הזה, אין לי ספק בכלל שהוא צריך שיהיה לו את הספר הזה ולקרוא בו יום יום. מי שיקרא את הספר הזה יבין על מה אני מדבר. ושב ורפא לו,
זה ספר שנותן לאדם, רבותיי, קו ברור איך לעשות תשובה בצורה נכונה, איך להתחבר לבורא יתברך, ואיך להבין מה זה המתנה הזאת שקוראים לתשובה. אני אומר שכל אחד ייקח לעצמו את הספר, ולא רק לעצמו, יזכה את הרבים בחודש הזה להעביר לאחרים, בתי כנסת, לשים אותו באופן קבוע, לתרום אותו לבית כנסת, מעלתו גדולה ועצומה. כל אחד יתאמץ לקחת. אני אומר, אנחנו עשינו החודש הזה מבצע שמי שלוקח 10 ספרים כאלה ב-300 שקל, 10 ספרים, 10, סך הכל 30 שקל לספר, זה בדיחה. כל אחד יכול לזכות ולזכות, ואני אומר עוד פעם, אפשר לחלק את זה בתשלומים, מצדי גם 10 תשלומים, לחלק בצורה כזאת שזה בדיחה, 30 שקל לחודש, אבל אתה יודע שאתה שותף בדבר גדול וענק. יהודי יקרא פעם אחת יחזור בתשובה בגללך. אני אצלי בישיבה, מגיע מישהו לומד איתנו יום יום, לומד מאחורה עם הרב אקסלר, הוא לומד שם את בעלי בתים שמגיעים ללמוד. אז הוא בא, אני רואה יהודי חרדי לכל דבר, אומר לי הרב, אתה יודע מי אני? אמרתי לו, לא. אמר לי, אני תלמיד שלך. איך אתה תלמיד שלי אם אני לא מכיר אותך? אמר לי, אני באתי יום אחד לבית כנסת, וראיתי את הספר, לא זה, ראיתי את הספר, זרועות עולם. קראתי למישהו, הייתי חילוני, קראתי לו, אמר לי, אני באמצע תפילה, שקט. אמר לי, ראיתי ספר, פתחתי. אומר, ישבתי וקראתי אותו, אחרי זה הוא קרא לי. ואני עושה לו, אני עושה לו, אמר לי, החזרתי לו. ישבתי שמה, ביקשתי מהגבאי לספר את השכרת הספר הזה הביתה. אני רואה בן אדם עם זקן, חרדי, אומר לי, אני, אשתי והילדים, כולם חזרנו בתשובה מהספר הזה. שתבינו על מה אני מדבר איתכם. אנשים לא מבינים מה יכול ספר אחד, קריאה אחת, היה בתוך בית כנסת, בן אדם בא באקראי כביכול לקרוא למישהו, תראה מה עשית. זה זכות שלך לדורי דורות. לכן אני אומר, רבותיי, כל אחד יעשה מאמץ ויקח את הברכה הזאת אליו הביתה.